האם תהיה מסוגלת להתאהב בגבר שהוא לא הטייפ שלך? במסגרת התוכנית, לשם זה נתכנסנו. אני מקווה שכן. אני חושבת שכאילו אני פה עבור זה. הם לא הסטייל שלי. יש מצב שכן. תראי, אני כרגע לא מרגישה שיש לי משיכה, כאילו, כאילו זה ראשונית. אני לא מרגישה חיבור לא לזה ולא לזה. אני מעדיפה שזה יהיה הטייפ שלי. שאני אוקיי, אני ממשכת, אז כאילו, בוא נבדוק את התכלס. לפחות קיבלת שנייה של זוגיות, שנייה של כאב, שנייה של אהבה, שנייה של חום. אני הבניתי את זה, גם מיכל לא, את סוג שבנות שלי, מיכל, לך תקיד. אנחנו כאן בשביל לנסות גם דברים אחרים, לגמרי זה יכול לקרות. את מתאהבת בקלות? נראה לי אחרי 5 שנים שלא התאהבתי בכלל, אז אפשר להגיד שלא. אל, הוא מהמם. הוא חמוד, את אוהבת להגיד את זה. הוא חמוד. הוא מהמם, האמת הוא מהמם. כל כך לא, הלוואי, וזה היה בא לי בקלות. חבר'ה, אני לא יודעת מה איתכם פה בהפקה, אבל מריאנה נראית לי מאוד מרוצה. אני מאוד מרוצה. כן, היא אהבה. וואו. איזה קסם. איזה קסם, וואו. איזה גבר. כן, אני אופס כאילו רומנטי כזאת, אז... אפשר להגיד שאני מתאהבת מהם. Kiss here, right here. מה את חושבת על נשיקה כבר בדייט הראשון? לא, כלל. בא לי לעבור בלי מגע בדייט ראשון. השאלה היא מי. אם יש לי איתו וייב וכימיה, אז אולי כן. זה מאוד תלוי בזרימה, בתחושה. אם זה משהו שהוא הדדי וניכר שיש חיבור, אז אני לא חושבת שתהיה בעיה. אוקיי. מה הקווים האדומים שלך בבית בנושא אינטימיות? זה נורא תלוי. אינטימיות כאילו פה קודם, לפני הגוף. לקלוט את הקצב שלי ולתת לי להיות שם. סטפ ביי סטפ, לאט לאט. זה יכול להיות כאילו ממש שבהתחלה אולי אני אזרום כי יהיה לי כימיה מטורפת, אבל אם הוא מרגיש שזה לא שם, אז לא ידחוף את זה. אני כן בעד. קרבה ואינטימיות, אם זה מה שמרגיש נכון. כמובן, עד גבול מסוים ובקצב. וחיבוק. אה? וחיבוק. את חושבת שאת טיפוס קנאי? לא, אני לא קנאית בכלל. לרוב אני לא טיפוס קנאי, אני משתדלת להיות עם אנשים שלא נותנים לי סיבה לקנא. אם הגבר ייתן לי סיבות... אהבתי על הצבע של השיער. חזק ביותר. נראה לי אני אקנה. תהיית אש. תהיית מדהים. במידה מסוימת, לא מוגזמת, אבל כן, קצת. מי זאת טינה? טינה, הוא אומר לי. טינה. האם תתחברי לשאר הבנות בתוכנית? כן, חד משמעית. כמובן. הלוואי שכן. אני חושבת שכן. אישה לאישה המלאך, אנחנו באותה סירה. יש לי קצת חששות, איך זה יקרה, איך הם יהיו, מי הם יהיו, אבל יש לי הרגשה שכן.